מה קורה חברים? וברוכים הבאים לעוד סרטון של קלאש רויאל. אני ארנה 7, כמו שאתם רואים. ואני גם נמצא כאן בעוד סרטון של קלאש רויאל. הנה אמיר מדבר ועושה סרטון באותה תוכנה שאני עושה, מוביזן. אז אני ארנה 4 והוא ארנה 7, ארנה. זאתי. אוקיי, אז אנחנו כאן בקלאש רויאל. טוב, ניכנס לאיזה חרא משחק. אני יודע. איתי, אל תפריע, קישטה. לא, מה זה עניינך? כן, מה אתה רוצה ממני? בוא. אוקיי, מסקיטיר, למי אכפת מהפלקסטיר הזו? פלסטינית, אופי מפה! פלסטינית, אופי מפה! מוסקטרת, אופי! היא יפה סוף סוף! אמיר צועק פה בכל הרחוב, אני עומד לנהל בית ארנה הזה. לא נורא! זה לא הדק שלי, זה הדק שלי! הדק המלאך שלך! אנחנו נעשה פה משחק? כן, יס! אבל יש פה לג'נדרים בארנה הזאת ואני קצת מפחד. אל תפחד, אני אתן להם בתחת! למי זה במסך שלי שכחתי? קלאש רויאל. תקשיב, אחי, הוא שם לי פאקינג בומבר בדק בארנה 4. מה זה החרא הזה? כן, כאילו. מה זה השלשול שלו? כן, what the fuck, זה שם לי כאילו פאקינג בומבר בארנה כאילו 4. מי משתמש בזה? כן, אני אפילו בארנה 1 עזבתי אותו. אני לא השתמשתי בו בארנה 3 עד שגיא אמר לי, דוד שלי, שזה אחלה לדק מסוים, אבל רק לדק אחד, אז למה הוא משתמש בו? והסרטון יגמור.